אני רוצה להביא תמונה לתוך המערכת כאן. ישנם מספר שיטות לעשות את זה. אפשרות אחת, ללכת לפייל כמובן אימפורט. ויש לי כאן א', להגדיר את סוג, את סוג הקובץ. אם זה קובץ סקטשאפ או קובץ תלת ממד או גוגל או ג'פג. קבצי פוטושופ אפשר להגדיר פה וכו'. אז בואו נגדיר ג'פג. הקח את התיקייה, אז בואו נלך לספריות וניקח את ספריית המסמכים שלי. ועכשיו בואו נסתכל כאן. אם אני עומד על תמונה מסוימת, אני רואה את התמונה כאן בהגדלה, בפריוויו. אפשר גם להגדיל את זה קצת, את התפריט עצמו. אוקיי, יש לנו כאן Use as Image. במקרה הזה שאני אביא את התמונה כ-Image, היא תשמש לי, תכף תראו, רואים, היא יכולה לשמש לי כאן, תלוי בצירים איך מונחים, כרגע הציר הזה שוכב, אז התמונה מתחילה מכאן, ואני ככה יכול לסמן אותה, אם אני אסובב, אני יכול לראות את התמונה בזווית הנכונה, וכן הלאה. אנחנו יכולים להשתמש בשיטה הזאת באמת כדי לנסות להשתמש כזה כרקע, על זה לצייר את מה שאנחנו רוצים לצייר. אבל אם באמת הייתם רוצים לבנות את הבית הזה, לא הייתי משתמש בשיטה הזאת. הייתי הולך, כמובן, בשיטה השנייה, File Import, בוחר את אותו בית שראינו כרגע, לא נשנה את המבנה, אבל נגיד לו Match Photo. אז באמת יש פרק שלהם שאני מדבר על הקטע הזה של ה-Match Photo, שאנחנו כאן שמים את ראשית הצירים באיזה נקודה מסוימת בבניין. הנה כאן, קובעים את, את הצירים עצמם שיהיו מקבילים ל... לגוף עצמו, ככה שאני יודע באמת שהתמונה היא מאופסת ולא... הנה משהו שכזה, וגם את הציר האדום. אותו כנל, אני מוצא איזה שתי נקודות כלשהם שבהם ה... יש הגבלה בין הצירים. אני מוודא באמת שהציר הכחול, רואים, הציר הכחול אמור להיות על בית, אז זה כנראה הצירים זה וזה לא מקבילים. הנה אני גם רואה שלא מקבילים. אז הנה כאן והנה כאן. וכרגע כבר זה נראה הרבה יותר טוב, זה מקביל לזה וזה מקביל לזה והציר הכחול הוא כאן. אז אני מאשר ולמעשה הנה כאן קיבלנו את הצירים מאופסים לבית עצמו וכל מה שאני צריך לעשות יכול להתחיל לבנות כאן את הבית. אז זה נתחיל בדרך כלל, עדיף להתחיל ב... אתם תראו שהפשוט, בגלל...